לוחמים מכמה קבוצות קורדיות איראניות מתכוננים למתקפה קרקעית אפשרית נגד המשטר בצפון מערב איראן. על פי מקורות אמריקאים וישראליים, כמו גם נציג של שבט חורדי, הרעיון לגייס את הקורדים למאבק נגד טרור מקורו בישראל. המדינה הבטיחה לשבטים תמיכה פוליטית לאחר נפילת המשטר האפשרית. סוכנות הביון האמריקאית, האיה, הצטרפה מאוחר יותר למבצע. לקבוצות קורדיות יש אלפי לוחמים לאורך גבול איראן-עיראק. הן שולטות באזורים אסטרטגיים ובשבועות האחרונים פרסו מאות לוחמים בחזית באיראן. המטרה היא להיות מוכנים למתקפה לתמיכה במערכה האווירית של ארצות הברית וישראל. מקורות אמריקאים מציינים כי כוחות קורדים עלולים לכבוש שטחים מסוימים באיראן ולגרום להתקוממות פנימית. במקביל, הזהירו מומחים כי הקורדים חסרים כוחות מספיקים והם מסתכנים בהפיכתם לבשר תותחים. מזכ"ל ליגת כוחות האופוזיציה הקורדיים אישר כי המתקפה טרם החלה רשמית. החלטה על פעולה ממתינה לאור ירוק מארצות הברית. הרשויות האיראניות עורכות סיכון למצב. שר החוץ עבאס ארגי דן באיום הפלישה עם ראש ממשלת עיראק. ממשלת עיראק הצהירה כי לא תאפשר איום משטחה. מאז תחילת המלחמה, חיל האוויר הישראלי תקף עמדות צבאיות בשטח קורדי ובבסיסי משמרות המהפכה האסלאמית. כלי התקשורת האיראניים מדווחים כי העיר בחן נמצאת תחת אש ארטילרית כבדה. המצב נותר מתוח. כוחות קורדים מתכוננים לתאום אפשרי עם פעולות אמריקאיות וישראליות. מתקפה של ממש נדחתה לעת עתה, אך האזור נמצא תחת מעקב צמוד. נשיא ארצות הברית דונלד טראמפ אמר כי יאשר מתקפה של לוחמים קורדים איראנים באיראן בתמיכה במלחמת ארצות הברית וישראל נגד הרפובליקה האסלאמית. אני חושב שזה נפלא שהם רוצים לעשות זאת. אני בעד זה לגמרי, אמר טראמפ בריאיון לסוכנות הידיעות רויטרס. טראמפ סירב לומר אם ארצות הברית תספק כיסוי אווירי לכוחות קורדים. מאז שארצות הברית וישראל פתחו במלחמה בשבת, איראן תוקפת קבוצות קורדיות איראניות הממוקמות בקורדיסטן העיראקית האוטונומית, אותן איראן מאשים בשירות האינטרסים המערביים והישראליים. מספר קבוצות קורדיות איראניות תומכות במאבק למען אוטונומיה גדולה יותר בתוך איראן, מה שמעורר את זעמם של הרפובליקה האסלאמית, אך גם של מתנגדים רבים, כולל מונרכיסטים המתעקשים על שלמות טריטוריאלית. בעוד של קורדים היה מבחינה היסטורית פחות חיכוך עם המדינה האיראנית מאשר אחיהם בעיראק, טורקיה וסוריה, קורדים איראנים מהווים כמה מקבוצות האופוזיציה החמושות והמאורגנות הנדירות באיראן. מומחים אומרים שהם עשויים לסייע לכוחות מיוחדים לחדור לאיראן ולערער את היציבות שלה. בנאום בפיקוד המרכזי של ארצות הברית, המפקח על המזרח התיכון, אמר חגת כי ארצות הברית שולטת בלעדית בלוח הזמנים של הפעילויות באיראן ותעשה זאת כל עוד יידרש כדי להבטיח שארצות הברית תשיג את יעדיה. אנחנו קובעים את הקצב, אמר. אנחנו קובעים את לוח הזמנים בהובלת המפקד בשטח. על פי סוכנות הידיעות AP, בהתייחסו למלאי הנשק האמריקאי, אמר חגת, התחמושת שלנו מלאה והרצון שלנו צמוד לברזל. רק התחלנו להילחם, ולהילחם בנחישות, אמר. ביום רביעי אמר חגת, כי המלחמה עשויה להימשך עד 8 שבועות, לוח הזמנים הארוך ביותר שנתן ממשל טראמפ עד כה. אדמירל ברד קופר, מפקד פיקוד המרכז של ארצות הברית, אמר ביום חמישי כי כוחות ארצות הברית הטביעו עד כה יותר מ-30 ספינות איראניות, כולל נושאת מטוסים איראנית בגודל של נושאת מטוסים ממלחמת העולם השנייה. וכשאנו מדברים, זה עולה באש, אמר קופר. בפברואר, קופר הצטרף לראשונה לשיחות עקיפות עם איראן באומן, והופיע במדי הצבא שלו כתזכורת להתעצמות הכוח הצבאי האמריקאי באזור. הגס הוסיף גם כי עוצמת האש מעל טהרן עומדת לעלות באופן דרמטי. לא הגת ולא קופר סיפקו פרטים לגבי מה בדיוק זה אומר. כשאנחנו אומרים עוד, זה יותר טייסות קרב, יותר יכולות הגנה, אמר, ועוד פעימות מפציצים בתדירות גבוהה יותר. כמו כן, ביום חמישי, אמר הגנרל הצבאי הבכיר של ישראל כי למדינה צפויות הפתעות נוספות, גם כן מבלי לפרט. האדמירל יודע שיש לנו מטרות ברורות עם סמכויות מקסימליות בשדה הקרב.
מלחמות הפוליטיקלי קורקט המטופשות של העבר היו ההפך ממה שאנחנו עושים כאן. היו להן מטרות מעורפלות עם כללי פתיחה בלחימה מינימליסטיים ומגבילים. לא עוד. הרשויות שלנו, הרשויות שלו, הרשויות של סנטנטקום דרך הנשיא ושלי נמצאות במקסימום. היכולות שלנו עצומות ומצטברות, כמו גם אלו של שותפינו הישראלים. התחמושת שלנו מלאה והרצון שלנו צמוד, מה שאומר שציר הזמן שלנו הוא שלנו ושלנו בלבד לשלוט בו, כל עוד יידרש כדי להבטיח שארצות הברית של אמריקה תשיג את המטרות הללו. וככל שנזרים יותר כוחות, וככל שנזרים יותר יכולות, וככל שהתחמושת שלנו, שאנחנו טסים מעל, משפיעה עוד יותר על הנזקים הרסניים, אנחנו קובעים את הקצב. אנחנו קובעים את ציר הזמן בהובלת המפקד בקרקע. תקיפות טילים בליסטיים פחתו ב-90% מאז היום הראשון. תקיפות רחפנים פחתו ב-83% מאז היום הראשון. עם זאת, אנחנו נשארים ערניים. התקיפות שלנו נגד הצי האיראני התגברו. אולי שמעתם את הנשיא אומר, רק לפני זמן קצר שהטביענו או השמדנו 24 ספינות. זה היה נכון כרגע. עכשיו אנחנו מעל 30 ספינות. ובשעות האחרונות בלבד, פגענו בספינת נושאת מטוסים איראנית בגודל של נושאת מטוסים ממלחמת העולם השנייה. וכשאנחנו מדברים, היא עולה באש. הנשיא נתן לנו משימה נוספת להרים או ליישר את בסיס התעשייה של איראן לטילים בליסטיים. אז אנחנו לא רק פוגעים במה שיש להם, אנחנו הורסים את היכולת שלהם לבנות מחדש. אז, כשאנחנו עוברים לשלב הבא של המבצע הזה, נפרק באופן שיטתי את יכולת ייצור הטילים של איראן לעתיד. וזה בהחלט בתהליך. ובכן, אין הרחבה. בסופו של דבר, אני חושב שלנשיא יש השפעה אדירה על מי שמנהל את איראן בהתחשב במבצע המתמשך שלנו. אז אין הרחבה ביעדים שלנו. אנחנו יודעים בדיוק מה אנחנו מנסים להשיג. אני גם רוצה להכפיל את דבריו של הנשיא שהוא אמר בעבר לעם. הישארו בבתים שלכם, שמרו על רגיעה, אתם יודעים, הישארו מחוץ לדרך. יש הרבה יכולת אמריקאית וישראלית שמגיעה. אנחנו פוגעים בהרבה מטרות. הדבר הטוב ביותר עבורם לעשות כרגע הוא פשוט לשקוע בשקט. ובכן, כפי שהנשיא הצהיר, זה היה מצער. שהבריטים לא אמרו מהיום הראשון, היי, קדימה, קבלו גישה, אבל הגענו לשם, וזה עכשיו חלק מהדרך שבה אנחנו מפעילים טיסות מפציצים. וכחלק מכך, כשאנחנו אומרים שיבואו עוד טייסות קרב, יותר יכולות הגנה, יותר מפציצים יורים בתדירות גבוהה יותר. כמות עוצמת האש מעל איראן ומעל פירון עומדת לעלות באופן דרמטי. חלק מזה הוא שיהיה לנו עוד יותר בסיסים, וזה לא רק בריטניה, חברים אחרים התגייסו. אנחנו אסירי תודה על כך. אני חושב שקריסטי גנום עשתה עבודה מצוינת שם בהבטחת הגבול שלנו ושמרה אותנו ממוקדים באיומים ובנשיא שעושה שינוי. כולנו משרתים לפי רצונו של הנשיא. אני בטוח שמרק ויין מולן יעשה עבודה נהדרת. הוא חבר שלי כבר הרבה זמן, אבל, קריסטי עשתה עבודה נהדרת בהכנתנו להצלחה. אז אין לי שום חששות לגבי האם, המולדת